לכם לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד נהיה עם כל ענייני היום, אבל לפני כן זה. אנחנו שוב רגע לפני בחירות, ואם נדמה לכם שמשהו חדש יתחיל, שתהיה תקווה חדשה או שיש עתיד מפתיע באופק, הרי שמתברר שעולם כמנהגו נוהג, ואנחנו בשידור חוזר של אותו סרט, שוויון בין הגושים, גוש רק לא ביבי צריך את הערבים כדי להקים קואליציה, עד כאן אין בעיה, בתנאי שזה על השולחן. איפה מתחילה הבעיה? כשאנשי רק לא ביבי מנסים להסתיר את האמת או להתעלם ממנה, תראו עד איפה מגיעה ההונאה. הנה למשל חברת הכנסת קרין אלהרר מיש עתיד מסבירה שהרשימה המשותפת לגיטימית בעיניה, כי הם מכירים בישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אז אני רוצה להחליף את הממשלה. אני אעשה את זה עם כל מפלגה, שרואה ומכירה בישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, גם במשותפת הם מכירים בישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ולכן אני לא רואה עם זה שום בעיה. אוקיי, אז ראשית קרין יקרה, קצת עובדות לפני שאת ממשיכה לפאנל הבא, הרשימה המשותפת לא מכירה במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, הנה למשל דברים שאמר אחמד טיבי בנושא, רק דוגמה אחת, אבל את כבר 8 שנים בכנסת, יכול להיות שלא שמת לב מי יושב לידך? אין לנו אלא לחשוד שזו לא הונאה עצמית, אלא הונאה של הציבור. הלאה, ראיתם ודאי את מפלגות רק לא ביבי, כולן יוצאות נגד הסרטון של בן גביר, ומה הדבר החמור בסרט הזה? שאבתיסאם מראענה כאילו שולחת תמונה של היטלר יימח שמו עם לב. עכשיו תגידו לי אתם, זו לא אותה אבתיסאם שמזכירה את הנאצים בפוסטים שלה, שהיטלר מפהק בקברו, זאת שכל כך שמחה על 2 הדקות המאושרות שהיו לה לנסוע בצפירת יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, זאת שלעגה לניצולות שואה? אולי יהפכו גם אותה למגינת ליבה, לציונית, במסגרת יצירת הגוש רק לא נתניהו. כנראה שכן, והאמת שכבר התרגלנו לגוש המשונה הזה. אני רק שאלה קטנה, מה? ועכשיו נשאר חדשות היום. לאחר כשנה שבה מדינת ישראל מתמודדת עם נגיף הקורונה ואחרי שתושביה הוכנסו ל3 סגרים, חלק גדול מהמשק הישראלי נפתח הבוקר בחזרה. בין המקומות שנפתחו תחת הגבלות התו הירוק, בתי כנסת, חנויות רחוב, קניונים, חדרי כושר וכן מופעי תרבות שכאמור נפתחו למחוסנים ולמחלימים בלבד. לפי דיווחי משרד הבריאות עד כה חוסנו בישראל 4,300,000 אזרחים, מתוכם 3,200,000 חוסנו גם במנה השנייה. הבוקר לצערנו הובאה למנוחות אסנת שטרית, זיכרונה לברכה, בת 32, אם ל4 ללא מחלות רקע שהייתה בהיריון מתקדם וחלתה בקורונה. היא לא חוסנה, בניגוד להשמועות ברשתות החברתיות. הרופאים נאבקו על מנת להציל את חיי העובר, אך למרבה הצער הדבר לא הצליח וגם העובר נפטר. יהי זכרם ברוך. החיסונים אכן מועילים. מחקר שנערך במכון ויצמן מראה שבעקבות החיסונים ישנה ירידה של יותר מ-50% בהידבקות בקרב צעירים. אנחנו נרחיב בעניין הזה בהמשך המהדורה. ועכשיו לקצת חדשות חוץ, שר האנרגיה המצרי הגיע לביקור עבודה בישראל, שבו ידון עם מקבילו הישראלי יובל שטייניץ על הגברת שיתופי הפעולה בתחום האנרגיה ובתחום קידוחי הגז. מדובר בביקור ראשון של שר מצרי בישראל זה 5 שנים. השר נפגש גם עם ראש הממשלה נתניהו ושר חוץ אשכנזי, ומחר הוא ייפגש עם נשיא המדינה ריבלין, בהמשך יקיימו פגישות עם חברות אנרגיה ישראליות. עכשיו לאסון האקולוגי שפוקד את חופי ישראל, השרה לאיכות הסביבה גילה גמליאל אמרה היום שלא היה ניתן למנוע ולטפל באירוע בשל הסערה הגדולה שהתרחשה במקביל להתפשטות הזיהום. עוד בנושא הזה, הערב פרסם כתבנו הפוליטי מדיני הלל ביטון רוזן, שראש הממשלה נתניהו והשרה גמליאל החליטו על גיוס מאות עובדים חדשים לטובת הטיפול, כולם מחוסרי עבודה כרגע. בנוסף, יפעלו השניים להעברת עשרות מיליוני שקלים חדשים לטובת המשך הטיפול באסון האקולוגי. ועכשיו למה שקורה בדרום, כוחותינו עצרו חשוד בפריצה לבסיס נבטים שהתרחשה בשבוע שעבר. הכוחות עצרו שוהה בלתי חוקי מאזור חברון בחשד למעורבות באירוע החמור.
נקווה שלפחות האנישה תהיה חמורה. עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו נאמר שלום ולילה טוב להלל ביטון רוזן, כתבנו המדיני-פוליטי. בואו נדבר על היום הפוליטי. קודם כל, נדמה שיאיר לפיד, חוץ מתמונות שראיתי אותו בחוף הים עם כפפות וזפת, די הוריד הילוך, למה זה? כן, אז אני יכול להגיד ש... הוריד פרופיל. כן, הוריד פרופיל, מוריד הילוך, לא כמו בכל מערכת בחירות, שיאיר לפיד דואג ככה לנהל את הקמפיין שלו ביד רמה, ובאמת להפעיל את כל המנגנוני שטח הרבים שיש לו. כעת הפעם עושה רושם שיאיר לפיד מעט יותר מתון, והסיבה היא, לעניות דעתי, וגם לפי מה שאני ככה מבין מסביבתו, לפיד מעדיף את יש עתיד על אזור ה-18-19 מנדטים, ולא 24-25. איך זה? הסיבה היא יחסית פשוטה. הוא מעדיף ליצור התלכדות פוליטית סביבו, שהוא המוביל אותה, כפי שהיה בדומה בכחול לבן, אבל, ולא בעצם להוריד דרמטית את כמות המנדטים של סער ובנט, שאז על פי הערכות הם ילכו עם נתניהו. הוא מעדיף את סער ובנט בינוניים בכוחם, מאשר חלשים משמעותית עם 6-7 מנדטים, ואז למעשה לא תהיה להם ברירה, אלא להצטרף אל גוש הימין. מעניין. דבר נוסף שאני חושבת שיאיר לפיד צריך לחשוש ממנו, זה להיות זה שכבר אנחנו רואים שנתניהו יורה עליו את החיצים. מוטב לו לשמור את המפלגות האחרות גם באיזה שהם גדלים סבירים, כך שנתניהו יצטרך להתמודד גם מולם. כן, בדיוק כפי שאת אומרת, כרגע נתניהו הוא זה שדואג להזכיר שיאיר לפיד הוא יריבו הפוליטי המרכזי. בעוד יאיר לפיד עצמו לא אומר את זה. בדיוק, שזה או ממשלה בראשותי או ממשלה בראשות לפיד. נתניהו דואג כל הזמן להגיד את זה, כי הוא יודע היטב שגם שר וגם בן נתפסים על ידי רוב הציבור כאנשי ימין, ואז באמת יש כאן את מה שמנסים לייצג, שאפשר בעצם להקים ממשלת ימין שלא בראשותו, אז הוא כל הזמן דואג, ולפיד מצידו מעדיף להנמיך את הפרופיל שלו, ובעצם את כל המשקל הפוליטי שלו לעשות לאחר ה-23 במרץ, אז הוא ינסה ללקט סביבו איזושהי התאגדות פוליטית שלמעשה תסיים את שלטון נתניהו. מעניין. בוא נראה מה קורה בציונות הדתית. הסרטון של בן גביר ככה הרים להנחתה לימינה, שפתאום מתנערים לחלוטין מהסגנון. עכשיו, כמו שאמרתי בתחילת התוכנית הזאת, בעצם הם צחקו, הם לא הכניסו בעצמם את היטלר כאילו מטעמם, הם לא צחקו על אבתיסאם מראענה שהיא משתמשת בהיטלר. כן. אני קודם כל חייב להגיד בנימה האישית שהסרטון הפך לממש לא לגיטימי בעיניי, ברגע שהם השתמשו בתמונה של הצורר הנאצי עם אח שימו, אבל מעבר לכך אפשר באמת להגיד שבצלאל סמוטריץ' נמצא במקום מאוד לא פשוט לאחר שבן גביר מפרסם את אותו סרטון. מצד אחד הוא לא יכול לצאת בצורה נחרצת כנגד מספר 3 ברשימה שלו, אבל הוא כמובן מגנה ואומר שאם זה היה תלוי בו הדבר הזה לא היה מתפרסם. הוא מנגד כמובן שימינה מנצלת את המעמד ולמעשה מפרה את שביתת הנשק שהיה בין הציונות הדתית לבין ימינה, ובכך למעשה תוקפת ואומרת בושה וחרפה. היא כמובן ממקדת את האש כלפי בן גביר ולא כלפי סמוטריץ', והדבר הזה ישר יוצר את הביטוי ילד כפות של נתניהו מצד בנט, וסמוטריץ' מנגד גם משיב אש, ולמעשה אם חשבנו שעד לאחר הבחירות אנחנו נראה איזה שהם יחסים יחסית מתונים, ולא נראה איזשהו החלפת האשמות ביניהם, כרגע זה הופר. כן. מה יהיה בהמשך החודש, את זה נצטרך לחכות. אגב, המפלגות, בדרך כלל חברי הכנסת שכבר עברו כמה מערכות בחירות, לא סובלים את מערכת הבחירות, כי הם צריכים ללכת מחוג בית לחוג בית ומכנס לכנס. הפעם בזכות הקורונה זה כן. מה שנקרא בחירות דלוקס. טלפון או גג מצלמת רשת, הרבה זומים. הרבה כנסים בזומים, מציגים את מצע המפלגה ואת משיקים את הקמפיין בזום. אגב, מפלגת הליכוד תשיק אותו ביום רביעי. ובאמת, כפי שאת אומרת, כבר אין את הקרבה האישית. היום זה הרבה יותר באמצעים טכנולוגיים. הרבה יותר קל. בליכוד אני שומעת אותם מדברים, אתה יודע, זה מסרים אחידים של כל מפלגה ומפלגה. לפעמים זה מביך כמה אין להם דעה אישית והם מפמפמים את אותה דעה. עכשיו בליכוד אני שומעת 35-40 מנדטים לליכוד,
איפה זה בסקרים? אז תראי, בהחלט יש דאגה בקרב גם בכירים בליכוד, והתוכנית היא פשוטה. הם לא ינסו להביא מנדטים, ודאי לא מהמפלגות החרדיות וודאי לא מהציונות הדתית. הם דווקא היו שמחים לראות את הציונות הדתית מתחזקת במנדטים ומתקרבת כמה שיותר לבנט, אבל נפתלי בנט וסיעת ימינה הם הנקודה העיקרית כרגע במפלגת הליכוד. הם ינסו לקחת כמה שיותר מנדטים ולהעביר אליהם, כי גם הם יודעים את המשוואה הפשוטה. אם אנחנו נצטרך, אם אנחנו נוכל מ-30 לעלות ל-35 מנדטים, ובנט מאזור ה-11 מנדטים בממוצע שיש, או לרדת לאזור ה-7, אנחנו נרכיב את הממשלה הבאה. במידה ובנט יהיה מעל ה-10 מנדטים, יהיה קשה מאוד לשכנע אותו לא לקחת רוטציה משולשת עם שער ולפיד. מעניין. שאלה אחרונה ממש בקצרה, פורים בעוד כמה ימים. אני יודעת שאתה עוקב אחרי החלטות של קבינט קורונה. מה נראה כרגע? תראה, על פי הערכות זה ממש 50-50. יש את הגורמים במשרד הבריאות. למה 50-50? 50-50 לעוצר בפורים. עוצר לילי או עוצר בכלל? עוצר לילי כמו שהיה בפסח, כמו שהיה ביום הכיפורים האחרון, ובאמת למנוע את מה שצפוי, אני יכול להגיד עם יד על הלב, שכבחור יחסית צעיר, הכמות של הזמנות למסיבות מחתרתיות ואירועים בכלל המגזרים, בעיקר במגזר החילוני, היא חסרת תקדים, והמשטרה מרימה דגל ואומרת, אנחנו לא נוכל לאכוף הכל. וזה מה שמדליק כרגע את הבכירים במשרד הבריאות. יש קולות שבראשם פרויקטור הקורונה עומד, שאומרים לעשות עוצר לילי, ומנגד יש מי שחושש מפגיעה באמון הציבור, שזה כמובן מהצד הפוליטי. אנחנו כנראה נדע את זה ב-48 שעות הבאות. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם ומצטרפים אלינו עכשיו שניים, דורון כהן, עורך מעריב, לילה טוב לך. יוסטון, ממש. כנרת בראשי, עורכת הדין כנרת בראשי, לילה טוב גם לך. לא שומעת אותנו, יוסטון, את זה שמענו. נתחיל איתך, דורון. בוא נדבר על החיסונים. היום באמת טרגדיה איומה. אם לארבעה, יולדת שנדבקה בקורונה, היא לא חוסנה. ולצערנו נפטרה, וסביב הסיפור שלה דווקא עלה העניין של מתנגדי החיסונים. הגיס שלה התראיין בכאן 11 וסיפר שיש לו קבוצה עם אלפי אנשים שכולם מתנגדי חיסונים, והוא אמר, כשזה מגיע לבית שלי, אני מבין שצריך לחשוב על זה אחרת, ואני משאה את הקבוצה ואני ככה חושב על זה מחדש. מה אתה חשבת על זה? קודם כל, זה היה נורא לראות את הילדים שלה, והיה נורא לשמוע אותו גם, ואני לא מבין דבר אחד מאוד מאוד פשוט. הנגיף מדבק, זאת עובדה. החיסון לא מדבק. אתה לא רוצה להתחסן? אל תתחסן. למה אתה מטיף לאנשים אחרים כאילו החיסון עצמו ידבק? תראי, אני רואה כל מיני דברים הזויים שחשבתי שהם נורמליים. באמת, אנשים שאני מכיר שנים, מישהי כותבת היום, מישהו שאני מכיר טוב, ושוב חשבתי שהיא נורמלית, אבל כנראה שאנחנו בתקופה שאני לא יודע איך להסביר אותה, היא כותבת שאימא של חברה שלה התחסנה לפני שבוע וחצי, ונפטרה מדום לב. זאת, יש אנשים ששתו קפה בבוקר ונפטרו מדום לב, ושאכלו חומוס. תקשיבי, אין גבול לטירוף. את יודעת, תמיד היום מבקרים את הימין, על זה שהוא מוכן להרג על מקומות קדושים. את מכירה את זה, נכון? כן. והיו בזים לו על זה. והאנשים האלה הם פשוט איזה קאט שמוכנה למסור את חייה לערכים מטופשים. וזה בלתי נסלח, כי מדובר כנרת, פה בחיי אדם. כן, כנרת, את שומעת אותנו עכשיו? אני שומעת אתכם, ואני קצת, אני רוצה קצת לבוא בגישה אחרת לאותם מתנגדי חיסונים. אני חושבת שיש אנשים שפשוט מאוד מפחדים מחיסונים, אוקיי? והם שמעו כל מיני דברים בדרך למתן החיסון, והם מפחדים, והם מבועלים, והם לא יודעים איך להתמודד עם זה. אני חושבת שהחובה
הראשונה היא של משרד החינוך פשוט לצאת בהסברה מאוד מאוד רצינית, לא רק להגיד לאנשים לכו להתחסן, לכו להתחסן, לכו להתחסן, אלא להביא נתונים, להראות, ופשוט מאוד לייצר איזושהי תודעה אחרת מכל הפייק ניוז הזה. כן, אני רוצה להראות לכם... אנחנו יושבים באולפנים, אנחנו רואים את זה, אנחנו יודעים, אנחנו מכירים. עוד רק משפט אחד, יש אנשים שלא כל כך קשורים לכל המדיות האלה, וכל האינפורמציה שהם נזונים ממנה, זה בסך הכל מרשתות חברתיות, ואולי פה ושם איזה כתבה בתקשורת. אז משרד הבריאות צריך להיערך בהתאם, ולקחת את האחריות המתאימה. אני התחסנתי מלא, המשפחה שלי כולם התחסנו, אבל יש אנשים שלא מבינים את זה. פשוט כן. מאוד, יש אנשים שלא תשמעו, מבינים, אני אגיד לכם, ומשלמים בחיים שלהם. אני אגיד לכם מה לקרב. ובשביל זה יש לנו לקרב. את המשרדים המתאימים כדי לעשות את ההסברה הזאת. אני ממש מסכימה איתך כנרת, ואני אשתף אתכם מה קרה לי היום. אני ראיתי את האדם הזה, אני יכולה לא יודעת, להעריך אותו, אני לא רוצה להגיד עליו שום דבר, אבל הטיעונים הם נמוכים, ואם בן אדם כזה החזיק קבוצה של כל כך הרבה אנשים, ובאמת הכניסו להם פייק ניוז, ותראו תוצאות למשל של קבוצות כאלה, הנה מה שאומרות מפגינות בתל אביב כנגד החיסונים. סלקציה בתמילה שהכותרת שלה התחילה בגרמניה הנאצית, ואתה חלק מפעולה של סלקציה, אתה מעדיף אנשים, אתה מצליח לאנשים שמי שיבוא לאופן כן, זה, אגב, האישה הזאת אומרת בדיוק מה שאמרה אושרת קוטלר באיזשהו ציוץ, זה סלקציה, מה שעשו לנו בשואה, ישימו את היהודים במחלות, אני לא יודעת איפה הראש של אנשים, דורון. אבל היא לא אשמה, היא לא אשמה, תראי, אני אגיד לך. כנרת. דברי, כנרת. כן, כנרת, דברי. היא פשוט לא אשמה, אני חייבת להודות אני אומרת, היא לא אשמה, כי אנחנו שמענו באמת בתקשורת, בכל ערוץ, בערוץ 12 ו-13 ובגלי צהל ובכל מקום אחר שהציבור באמת משם מקבל את האינפורמציה שאנחנו נמצאים בתוך ניסוי, שבנימין נתניהו הביא את החיסון הזה מאחר והוא הבטיח שמדינת ישראל תהיה ניסוי של, אנחנו נהיה מעבדה של פייזר. אז מה אנחנו יכולים לבוא לאנשים האלה בתלונות? אני לא מצליחה עדיין להבין. יש פה איזושהי דיסאינפורמציה שאנשים מקבלים, והם מבוהלים, והם מפחדים, ובצדק, זה החיים שלהם. כן, אז בואו ננסה לשנות את הדיסאינפורמציה הזאת. אני מסכימה איתך, כנרת. וכל אותם אנשים ש... כן, אני מסכימה איתך, אני רוצה לעבור לנושא הבא, ואני ממש מקווה שמשרד הבריאות ייקחו את זה בתור דבר מאוד מאוד חשוב, ואני כבר מדברת על זה שבועיים, שלושה, המלחמה בדיסאינפורמציה היא מאוד מאוד חשובה. בואו נדבר על קצת עניינים פוליטיים, הרשת ככה געשה היום, גם בכלי התקשורת, מקיר לקיר כולם גינו את הסרטון של בן גביר, וכאילו, מי בעצם פה הוא באמת אנטי-ציוני, מי משווה לשואה, דורון? טוב, קודם כל צריך לגנות את זה, כל השורה שם עם היטלר הייתה מיותרת, אני נגד זה, וגם אצלי בעיתון, אני הבן אדם הכי ליברלי בעולם, ואני בעד חופש ביטוי עד הסוף, אבל ברגע שמתחילים בהשוואות לנאצים ולהיטלר, עד כאן. אבל העניין הוא, הרובד הנוסף שאת מדברת עליו, שמי מבקר אותו את בן גביר, זה האנשים שהפכו את ההשוואה לשואה ולנאצים ללחם חוקם. אם נדבר למשל על עיתון הארץ, שאין שם כמעט מאמר בלי שמשווים מישהו להיטלר, אבל כשמישהו אחר מזכיר, אז הם צועקים גוואלד. תשמעי, זה צביעות במיטבה, כבר יודעת מה, כבר נמאס לדבר על זה, האנשים האלה אין להם מראה בבית, אין להם טיפה של מודעות, אני מתפייש שאני צריך כל פעם לדבר על זה מחדש. מה זה, אנשים, אני לא מבין, מה הסיפור שלהם? תגידי, כנרת, מה בנט עושה בתוך האנשים האלה שהתחיל לתקוף, הוא וכל המפלגה שהתחילו לתקוף במיליון כמש את סמוטריץ' על הסרטון שהוציא בן גביר, בלי להגיד שהוא, אם הוא הולך לגוש רק לא ביבי, הוא הולך לשבת עם אבתיסאם לצורך העניין. תראי,
אני לא רוצה להשתתף בגינויים האלה, אני לא משתתפת בגינויים צבועים, אני לא אעשה את זה וגם לא כתבתי על זה חצי ציוץ, ואני גם לא אכתוב. אני חושבת שהדברים שם שנכתבו הם דברים שנכתבו דווקא כביקורת על אותם אנשים שלא מוכנים להוקיע את האמירות של אותה אישה, ולכן אני לא אגנה את זה, ואנחנו נמצאים פה איזשהו ממש מדרון חלקלק מבחינה מוסרית וערכית. אנחנו בזים לכל דבר, אנחנו בזים לחללי מערכות ישראל, אנחנו בזים לשואה, אנחנו הופכים את היוצרות, אנחנו לוקחים דברים שאנשים אומרים ומעוותים את המציאות, וזה רק מזכיר לי כל כך הרבה צביעות, שבגלל זה אני אומרת, אני לא אגנה את הסרטון הזה, אני יכולה לחשוב עליו מה שבא לי, אני אחשוב את זה פנימה, ובגלל שאותם אנשים מתכוונים לשבת במפלגה, בממשלה, להקים ממשלה עם אותה אחת, שבאמת אמרה דברים קשים מאוד, ועם אותו בן אדם שיושב במרץ ורואה כאן תהליכים, אני לא אשתתף בפסטיבל הגינויים. כן, אני מסכימה איתך בעניין הזה, גם בסרטון עצמו פשוט להגו לאבתיסם עצמה, שהיא מכניסה את היטלר כל רגע, אבל בסדר, נעזוב את זה. אני רוצה לדבר איתכם על דבר שהביא לכאן בסיפור המרכזי, כאן בערוץ 20, הכתב שלנו מוטי קסטל, וזה... שיש מישהו שעורך את ערך הוויקיפדיה של ליאת בן ארי, ומתברר שכל הזמן מוציאים משם את כל הדברים השליליים שנקשרו בשמה. אולי נראה קטע רגע מהסיפור המרכזי ונחזור לדבר. אביב שווקי. כשמו אביב של... שווה, אביב שווה אני רואה כתוב, לא שווקי, נכון? אביב שווה? כן, זה, כן. זה כשם, זה כן. מזכיר את שם בעלה של ליאת בן ארי, בן זוגה של ליאת בן ארי. והוא מוחק מוויקיפדיה משפטים שעוסקים למשל בפרשת עבירות הבנייה של לכאורה ביצה. כן. נוספנו כאן בערוץ 20, אגב, תשורים. היום, בבקשה. אני לא מדבר עם ערוץ 20, אני לא יודע מי זה. אני לא מכיר את הרוצה, אני אתן לך לדבר עם העורך דין שלי. רציתי רק לדעת אם זה אתה או לא אתה. לא יודע על מה מדובר, תודה. אגב, חס וחלילה, ואנחנו גם לא אומרים שהוא שינה את הדבר. טוב, אז לא משנה מי, אבל זה קצת משעשע, כנרת, אני רואה אותך פה בחיוך מאוזן לאוזן. אני אגיד לך למה זה מצחיק אותי, כי במשפחת שווקי בן ארי הם לא יודעים הרבה דברים, הם לא יודעים שהם קנו בית, הם לא יודעים שהם בנו בית לא חוקי, הם לא יודעים שהם קנו דירה שמיועדת למגורים והפכו אותה לדירה להשקעה, הם לא יודעים הרבה דברים. הרבה דברים במשפחת שווקי בן ארי לא יודעים, אבל יודעים הרבה דברים על אחרים, זה מאוד מזכיר לי, יש לי הרי את החקירה שלה, וגברת ליאת בן ארי לא יודעת מה קרה בבית שלה, אבל היא מפנה את החוקר לראות מה קרה בבית ממול. אגב, בעיניי זה מאוד יפה שבעל עורך את ערך הוויקיפדיה של אשתו ומנסה לשפץ אותו, זה דווקא מאוד רומנטי ומראה על זוגיות יפה. רק השאלה היא למה להסתיר דברים שאם הם אמיתיים והם חלק מהשיח הציבורי, קצת לא מתאים. דורון, אני ברשותך עוברת איתך כבר לנושא הבא. היום... אני יכול להגיד משפט אחד כן, על הדבר הזה. כן, הדבר הזה, כן. שיש לכם טעות מאוד מאוד בסיסית. שאתם אוקיי. חושבים שליאת בן ארי ואהרון ברק ושי ניצן ומנדלבליט הם בני אדם כמוני וכמוך וכמו כנרת. מה פתאום, הם לא. הם לא בני אדם רגילים, הם בני אלים. נכון. ואסור להגיד אליהם שום מילה רעה. נכון, הם גם פתאום. לא עושים אף פעם דבר רע. הם אף פעם לא נכשלים. דורון, אני לא חושבת שהם בני אדם רגילים. תאמין לי. כן. אז תאמין לי, הכתבים שמסקרים אותם כל כך מפחדים מהם, שאני זוכר שהייתי כתב כדורגל, וסיקרתי קבוצות שהיו, הבעלים שלהם היו סוחרי סמים. אני לא פחדתי ככה, וביקרתי אותם מדי פעם. אבל מה נגיד ומה נאמר? נעבור לנושא הבא. זהו, אז אין לנו המון זמן, האמת שזה עוד בן אלים שהתייחסנו אליו ככה במשך שנים, החברה הישראלית, וזה הסופר עמוס עוז, היום הבת שלו, התפרסם שהיא מוציאה ספר שבו היא מתעדת את המכות והשפלות שהיא ספגה ממנו. אני חושבת שאולי הדבר הכי חשוב שצריך להגיד בהקשר הזה, זה שוב הצביעות. כשדיברו על כך שאי אפשר לדבר על רחבעם זאבי ולהוציא אחרי מותו כל מיני דברים,
כי הוא לא יכול לענות מהקבר, הפעם זה, רק הפעם מתייחסים לזה ככה, עם רחבעם זאבי זה לא עזר לו, דורון. תראי, קודם כל, הכל פוליטי. שתביני, הכל פוליטי במדינה הזאת, ואנחנו חיים בסדום. כי אם אתה, יש מישהו שעשה איזה עבירה והוא במחנה שלך, אז הוא זכאי, ואם הוא לא במחנה שלך, אז הוא אשם. זה סדום. עכשיו, סדום לא תחזיק מעמד. סדום בסוף תקרוס לתוך עצמה. אנחנו כולנו לא צריכים להיות חכמים כאלה גדולים, קראנו תנ"ך, קראנו היסטוריה, אנחנו יודעים מה יקרה. ואין פה שום שיפוט ענייני, והציבור צריך לקחת את זה בחשבון, וצריך להתמרד נגד הדברים האלה. זה בגדול, אנחנו חיים בסדום. דבר שני, מה שאני אומר, זה בקטע של עמוס עוז. תראי, אני מפנה אתכם למאמר שכתבתי על עמוס עוז לפני 6 שנים, במעריב, שהכותרת שלו הייתה, למה עמוס עוז מעצבן אותי? הוא לא בא לי טוב כבר אז, אבל אני לא רוצה להיכנס לפסטיבל הזה, כי הדברים האלה קורים במשפחות הכי טובות, ואני לא רוצה עכשיו להתחיל לרקוד על הדבר הזה. מה שאני כן יכול להגיד, שאני נזכר כמעט כל יום בסיפור של אוסקר ווייד, תמונתו של דוריאן גריי, על האיש שכל הזמן רוצה להיות יפה ונשאר יפה כלפי חוץ, אבל בתמונה שלו בחדר בבית הופכת להיות מכוערת וסטנית. כן. וזה בדיוק האנשים האלה שככל ש... תראי, בסך הכל זה בדלת המותר, אבל למה הדבר הזה יש לו עניין לציבור? יש לו עניין לציבור, כי הבן אדם, לא, כי הבן אדם עטיף לשלום ולנאורות ולזה. אז זה ממש תמונתו של דוריאן גריי. ככל שבן אדם מעיד על עצמו שהוא יפה ונאור וערכי, את יודעי שהוא מסתיר משהו. אני יכול להגיד על עצמי משהו, אף אחד בחיים לא אמר עליי שאני בן אדם ערכי. וביום שיגידו עליי שבן אדם ערכי, את יודעי שעשיתי איזה משהו רע. כן, אני הייתי כותבת את הסטרייפ, סיפור על אהבה וחושך, וזה קורה במשפחות הכי גרועות, לא הכי טובות, אבל כנרת ממש במשפט. תראי, אני לא דיברתי על אף שביקשו ממני ודרשו ממני לדבר על רחבעם זאבי, סירבתי, כי אמרתי, אדם שנמצא מתחת לאדמה ולא יכול להגיב, אני לא אשתתף בפסטיבל הזה, אף שכאן זה מקור ראשון, זו הבת שלו, אבל באמת מי שחושב היום שאנשים שמרכיבים את בצלם הם אנשים ערכיים, אז יכול לשאול היום את עצמו שאלה אחת מאוד פשוטה, לברר את הסיפור הזה, אולי להטיל ספק, אולי לשים סימן שאלה בסוף המשפט הזה, משהו יחפוץ. עורכת הדין כנרת בראשי, דורון כהן, עורך מעריב, תודה גדולה לשניכם שהייתם איתנו, לכם. ושיהיה לילה מצוין, להתראות. לילה מעולה, לילה טוב, ביי. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד אחר כך דוקטור ליאור אונגר יהיה איתנו עם כל השאלות על החיסונים, כבר חוזרים. שבנו אליכם, ואנחנו עכשיו בפינתנו שאל את המומחה עם דוקטור ליאור אונגר, מומחה לנוירוכירוגיה בבית החולים שיבא תל השומר. לילה טוב לך. לילה טוב לכם. לך ולוויטמין C הגדול שמאחוריך, כבר אנחנו אומרים, ויטמין C זה טוב, נכון? באופן כללי. אנחנו רוצים לדבר על החיסונים, והיום עלה מאוד מאוד העניין הזה של בעיקר לדבר על נשים בהיריון שחלו בקורונה, ואני רוצה לשאול אותך קודם כל, האם יש הערכה למה יש כל כך הרבה נשים שנמצאות, נשים בהיריון שנמצאות במצב קשה? האם זה בגלל שזה פוגע דווקא בנשים בהיריון? אולי יש פשוט הדבקה יותר גדולה? קודם כל, אני חושב שבאופן כללי אפשר לראות שיש יותר צעירים שנמצאים עכשיו במצב קשה בגלל הקורונה, ויש לזה, אני מניח, שתי סיבות עיקריות. הראשונה היא שהמבוגרים שהיו בסכנה והרגישו בסכנה תמידית מול הקורונה הלכו להתחסן, הם גם היו פחות חשופים לקונספירציות ולכן זה לא השפיע עליהם, הם מדור אחר שלא חשוף לכל מה שקורה ברשת או לא מתרגש מזה, כי הוא ראה מחלות אחרות וכיצד החיסונים הדבירו אותם, ושם האחוז ניכר, כמעט כל האוכלוסייה הזאת של בני ה-60-70 פלוס הלכו להתחסן, ונעלמו במרכאות לאט לאט מהשפוזים בבתי החולים, ומי שמאכלס את בתי החולים זה בעיקר אנשים צעירים, וסטטיסטית בקרבם יש גם נשים וגם נשים בהיריון, ולכן הדברים האלה כמובן זוכים ליותר כותרות, כשאישה בהיריון או אישה בהיריון מתקדם מסתבכת, והיום ראינו אפילו נפטרת חס וחלילה, אז הדבר הזה תופס כותרת, אבל צריך להגיד שזה כל הצעירים שהולכים ותופסים את בתי החולים, כי הם פשוט עדיין לא התחסנו.
כלומר, מה שאתה אומר, זה לא שהמחלה הזו פתאום קיבלה איזושהי מוטציה שפוגעת דווקא בצעירים, אלא מה שאנחנו רואים זה שפשוט חלק ניכר מאוכלוסייה, המבוגרים, אלה שהיה להם המון חודשים להיות בפחד, חיכו רק לצאת מזה, ועכשיו אנחנו רואים בעצם את אותם צעירים שחולים. אני רוצה לדבר איתך רגע על מתנגדי חיסונים. אני מניחה שאתה כרופא נשאל הרבה, בטח גם באופן פרטי וגם באופן בעבודה שלך. וראינו היום את הגיס של אותה אישה צעירה שנפטרה לצערנו, אסנת שטרית, שאומר, אני עכשיו לא שלם עם עצמי ואני סוגר את הקבוצה בת אלפי אנשים שהייתה לי למתנגדי חיסונים. מה חשבת? אז לא רק חשבתי, אני גם עוסק המון בפייק ניוז ובמכחישי קורונה ובמתנגדי חיסונים, ולעתי כמובן פוסט שהתייחס לנושא הזה, כי למתנגדי חיסונים, בייחוד בסדר גודל של הגיס הזה, כלומר אנשים שלא רק מאססים להתחסן, או משתפים את ההודעה בוואטסאפ, או את הפוסט שקורא לאנשים שלא להתחסן, אלא ממש תורכים, מקימים קבוצות וגורמים לאנשים באוכלוסייה לא להתחסן, יש כנראה איזשהו משאלת לב או תחושה שהם עצמם במרכאות מחוסנים נגד האסונות שהם מביאים אליהם במו ידיהם. אבל הוא, אותו גיס, אנחנו רואים הוא דוגמה למישהו שהאסון דפק גם בדלת ביתו, והוא ראה שאותו מידע כוזב שהוא הפיץ, פגע ממש בביתו שלו, ואני שמח שלפחות הוא התוודה על כך וחזר בו, וסוגר את הקבוצות האלה, או לפחות את הקבוצה שלו, ואני מקווה שעוד יצטרפו אליו. כי מה שאני תמיד, משפט שאני תמיד מסכם איתו את הפוסטים שלי, זה שפייק ניוז הורג. והיום קיבלנו גם דוגמה למה קורה שפייק ניוז הורג, ומה קורה כשמישהו שבעקיפין השפיע על כך, מגלה שזה בת משפחתו, ונאלץ להתנצל על זה מול כל העם. כן. עכשיו יש שאלה עד כמה לפתוח את המשק. כמובן שיש לחץ מהשטח לפתוח כמה שיותר מצד אחד. מצד שני, חשש ששוב אנחנו נראה התפרצות של המגפה. א', האם אתה חושב שנכון לפתוח את המשק לאלה שכבר התחסנו? ומה אתה אומר על ההדבקה אחרי התחסנות? ואתה יודע, לא ציינו משהו, שאני חושבת שזה גם בתוך המלחמה בפייק ניוז חשוב. ראיתי את פרופסור יורם לס אומר היום שהיא הייתה מחוסנת פעם ראשונה, אני יודעת מידע שהדבר הזה לא נכון, היא לא הייתה מחוסנת, אבל זה רק ככה עוד עניין שצריך להגיד אותו. נחזור לעניין הפתיחה. אז אנחנו יודעים כבר בהקשר שלה שהיא הושפעה, כמו אחרים מבני משפחתה ואחרים שהושפעו מהפייק ניוז סביבה, ולא התחסנה. באשר לפרופסור לס או אחרים שאיכשהו בוחשים בקלחת הפייק ניוז, צריך להגיד שחלק לא קטן מהם הלך להתחסן בעצמו. כלומר, בתוך כדי הפצת הפייק ניוז, הם היו בין הראשונים להתחסן, ואנחנו רואים עוד ועוד ממפצי הפייק ניוז, גם רב מאוד מפורסם, שעמל וטרח על סרטונים כוזבים שהלך וביקש להתחסן בחשאי. אז זה לא מפתיע שבסופו של דבר האנשים האלה מחלקים איתנו את המידע הכוזב שלהם, אבל בסופו של דבר הם מאמינים בחיסון והולכים להתחסן. כן. בוא נדבר על הפתיחה ועל ההדבקה אחרי חיסונים. למזלי, אני לא הריבון ואני לא קובע אם לפתוח את המשק או לא. אני חושב שצריך להפסיק לדבר אולי על הסגר ועל פתיחה או סגירת המשק, וצריך לדבר רק על דבר אחד, על חיסונים. יש בישראל מאות אלפי אנשים, יותר מחצי מיליון אנשים של פלח הצעירים, שלא הלך להתחסן, שעדיין מהסס. ואני חושב שצריך להגיד את הדבר הבא. לכו תתחסנו וצריך לפתוח את הכל, כי בסופו של דבר החיסון מוכיח את עצמו כדבר היעיל היחיד. אנחנו ראינו שאפילו פייזר לא ניבאו נכונה בתוצאות שלהם, כמה החיסון הזה יעיל. אנחנו מדברים כבר על 99% בישראל של מניעת הדבקה ומחלה קשה. כלומר, אנשים שהתחסנו, אנחנו לא רואים אותם יותר בבתי החולים, כמובן אחרי החיסון השני, שבועות ספורים לאחריו, הם נעלמו מבתי החולים. אז צריך להגיד את זה, לכו תתחסנו, ואז יהיה אפשר לפתוח את הכל ולחזור לשגרה. דוקטור ליאור אונגר, אני מאוד מאוד מודה לך על השיחה החשובה הזאת, ושיהיה לך לילה טוב ורק בריאות. תודה רבה לך, לילה טוב. לילה טוב. ולסיום, כמו בכל לילה, אנחנו רוצים לסיים עם פסוקו של יום, ומצטרף אלינו עכשיו הרב רצון הרוסי, רבה של קריית אונו, ויושב ראש המרכז העולמי למשפט התורה. שלום, לילה טוב. שלום לך שרה ולכל הצופים. איזה פסוק בחרת לנו, או אמרה?
השיבה שופטנו כבראשונו, כבראשונה, ויועצנו כבתחילה. זה נדמה לי הדבר המאפיין את הפעילות שלנו בשלושת הימים הללו, ראשון, שני ושלישי, בכנס העולמי השלושים, שאנחנו כבר מקיימים מדי שנה בשנה במשפט העברי. ומגמתנו היא לגרום לחיבורה של המדינה עם המשפט הלאומי שלנו. אני רוצה לומר לך, שרה, שבזמן שקמה המדינה, נתקיים בנו הדבר שאנחנו התפללנו כל כך הרבה, תקע בשופר גדול לחירותנו, ושמחנו על כך. מי לא שמח על כך? מי לא הודה לשם על כך? אבל מצד שני, הרב הרצוג, זכרו לברכה, חרד חרדה גדולה בכך שהמשפט שלנו דחק את המשפט העברי, את המשפט הלאומי שלנו, וראה בזה מרשם להתבוללות. היום, עשרות שנים מאז הרב הרצוג, אנחנו רואים כיצד בית המשפט העליון, אשר איננו מחובר למשפט העברי, אלא הוא מחובר למשפט העמים וגם להשקפות עולם אוניברסליות שלו, יותר ויותר מתנתק מהשורשים של העם היהודי. ובאמת, אם הרב הרצוג דיבר על מרשם להתבוללות, אני הקטן חושש שאולי במסלול זה אנחנו עלולים להגיע למצב שבו מדינת ישראל לא תצדיק את קיומה כמדינה יהודית דמוקרטית. ואתם עושים כנס שבעצם מבקש להביא את המשפט העברי לקדמת הבמה, בתקווה שהוא יהיה זה שמשפיע יותר מהמשפט הבריטי, שעכשיו בעצם מדינת ישראל נשענת עליו. זה אומר שמה? שמציעים דברים קונקרטיים למערכת המשפט? כן. אכן כן, זה בדיוק האתגר שהצבנו בפני רבני ישראל מזה 30 שנה, שאנחנו מקיימים כנסים ובהם משתתפים רבנים, דיינים, שופטים, משפטנים, מחברים את עולם התורה עם עולם המדינה. מעניין. מחברים, ואז מוציאים יקר, מוציאים מתוך המשפט העברי את הפתרונות לחיים המודרניים שלנו. ויש לנו כבר כרכים שנקראים שערי צדק, שאנחנו מעשירים את המשפט העברי בעניין הזה. לכן אני חושב שכל השופטים והמשפטנים יחשפו למשפט העברי, כך בעזרת השם יתברך, יבינו שכדאי לאמץ את המשפט העברי ולא לדחוק אותו, במיוחד שנשקפת סכנה לזהותה היהודית של מדינת ישראל. כן. הרב רצון הרוסי, רצית עוד מילה? בבקשה. כן, כן. דבר אחד. אנחנו גם ייסדנו, ברוך השם, בית הליכות עם ישראל, 10,000 מטר מדרע, אנחנו הולכים אותו בעזרת השם יתברך, בין פסח לעצרת, ושם יש אגף מיוחד למשפט עברי, שבו יש שלושה אולמות, עם שלושה לשכות, ידונו דינים מהבוקר עד ערב, 300-400 דיינים בעלי כושר דיינות. ואחרון אחרון חביב, שרה, יש לנו מחר הרצאה של כינור, כנס נשות הרבנים, אשר יאירו את המגפה באור האמוני עם הרבנית דוקטור קטן. מעניין מאוד, מאוד מאוד מגוון ונוגע בכל תחומי החיים, הרב רצון הרוסי. תודה רבה שהיית איתנו ושיהיה לילה טוב עם התפילה הזאת מתוך תפילת 18, השיבה שופטנו כבראשונה. תודה רבה. לילה טוב. תודה. תודה. שלום שלום. תודה גם לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה מצוין, יהיה כאן גם מחר בשעה 11 להתראות.